אז מה קורה חלבונים חלבונות? היום בסרטון הולך להיות מטורף עם התפריט חיתוף של קריס במסטד האגדי. 4 פעמים מר אולימפיה ברציפות, אני הולך לאכול את התפריט שלו, שהוא היה בשיא החיתוף שלו. תשארו את סוף הסרטון ותראו איזה מטורף, מה הוא אוכל וכמה קלוריות. What is up YouTube? What is up YouTube? היום אנחנו קריס חברים, אז אנחנו גם מדברים כמו קריס. First meal of the day, שימו לב, קריס זה אירובי, שעה, ומיד אחרי זה הוא עושה מקלחת קרה. עכשיו, אני סתם נרטבתי פה מהמקלחת, כי שטפתי פה את הפח כי היה מסריח. אז זה המקלחת קרה שלי להיום. למקרה יצא ככה, יפה מאוד. ואנחנו נכין, שעה עכשיו 10 בבוקר, מאוד מאוד מוקדם. אנחנו נכין את ארוחת הבוקר של קריס, שהיא ממש ממש פשוטה, והיום אנחנו נאכל בדיוק כמו שהוא אכל ב-3 weeks out שלו, 3 שבועות לפני התחרות. זה היה התפריט שלו, תפריט דל ביותר, דל פחממה ודל קלוריות והרבה חלבון. אז ארוחה ראשונה מתחילה בשימו לב, 1 egg ו-375 גרם של חלבון ביצה. עכשיו, אין לנו חלבון ביצה, מה שכן יש לנו זה אבקת ביצים. Egg white powder, שימו לב, אפשר להציג את זה ב-My Protein. קוד הנחה על האתר המדהים הזה של My Protein, שדרך אגב יש גם את החולצה שלהם. פלינג! ממש פה, הגענו למסקנה, שימו לב, 375 גרם של egg white שווה ל-195 קלוריות. הנה, ממש פה מחושב. לכן, זה יוצא בדיוק 2 סקופים. אנחנו ניתן פה 2 סקופים של ה-egg white היפה הזה, בתוך הקופסה. ניתן פה את המים, כי איכשהו צריך לשתות את זה מתישהו. וניתן אותה. אוי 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 אוי. עוד נגיע מים. מקסים, נפלא. הלאה. עכשיו אנחנו עוברים לביצה, שבינתיים נשרף לי פה מחבת. ביצה שלמה 1 egg. בתכלס, מה שעושים בארהב, זה פשוט משקשקים בשייקר גם את הביצה. אבל אנחנו פה בארץ לא מסתכנים בסלמונלה, לכן אנחנו נטגן את הביצה ו... יואו. פרסט מיל, שימו לב, ארוחה ראשונה של קריס המדהים והגדול. יש לנו פה 2 סקופים של אבקת ביצים וביצה אחת שלמה. זהו, זאת ארוחת בוקר שלו. וכמובן שהוא מרשה לעצמו, 3 שבועות לפני תחרות, שימו לב, קטו פדלי של קריס במסטד חברים, וקריס מוסיף כמובן קטשופ לביצה שלו 3 שבועות לפני תחרות. מה, קטשופ, יש בזה סוכר, זה כמובן שזה קטשופ מופחת קלוריות, שבארץ יש לנו אחלה בחלה של קטשופ מופחת קלוריות. ובוא ניתן את הארוחה הזאת, אבל אני מת מפחד מהביצה, אני גם מת מפחד להריח את זה. וואו, זה ממש מסריח. לחיים, אין מצב זה אמיתי לדבר הזה. למה אני עושה את זה, אמא? זה הדבר הכי מגיל שעשיתי, היה לי לבכות, באמת. אתה מבינה? תקשיבי, תאריכי את זה, את מקיאה. חברים, החיים קשים, קשה להיות קריס, וקשה לגור בארץ, כי בארצות הברית יש להם את האגווייט, חביתה, ואז יש לו חביתה ענקית. וואו, זה פשוט מזעזע, ויש לי אחרי זה עוד ארוחה של זה. בואו ניתן את הביצה הרגילה. פה זירו ובאתי לשתות אותו, אבל קריס לא שותה זירו, הוא שותה מים. נפגש בארוחה הבאה חברים. ארוחה שנייה של קריס הגדול והמדהים, שימו לב, ארוחה די קטנה, אבל כן, כמו שאמרנו, קריס בהכנה לתחרות, וזה הפאנץ' של הסרטון, בהכנה לתחרות, כמו בהכנה לתחרות, קצת מאוד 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 פחממה, חכו, פה אין פחממה בכלל, 90 גרם של חזה עוף, מלפפון אחד, והדבר היפה והמקסים הזה, שזה דייסה שאני בדרך כלל לא אוכל דברים כאלה, יש פה 45 גרם של קווקר, סקופ חלבון, וזהו. מים, הרבבתי את זה קצת, עשיתי אותו דייסתי כזה. אני לא כזה אף על הארוחה הזאת, אבל בחיתוף, כנראה שזה ארוחה שממש ממש ממש מסביעה וכבדה וגדולה, גם אם זה 45 גרם קווקר, ממש קצת. אז כל הכבוד לקריס, כפיים על זה. אז זה נראה לי הכינוח, וזה נראה לי ארוחה ראשונה, וכמובן הפאנץ' של הסרטון, קטו פדלייף, הוא מוסיף קטשופ לכל דבר, וגם לחזה עוף שלו, שיהיה בתאווה ווין. ארוחה משפר 2, דן, אחלה ארוחה, נפגש בארוחה הבאה. טוב, לפני הארוחה השלישית אנחנו נותנים פה כמובן גלון מים, כי במסטד שותה המון מים, לא שותה זירו, לא שותה שום משקאות אחרים, יש לנו את המים, וחשוב ביותר לשתות מים במהלך היום, וזה שאוט אאוט ענק לכינרת, שהם מממנים את הסרטון הזה, תודה רבה לכינרת, חיים. מה שנקרא 1.5 ליטר בצ'אג. טוב, יש לנו פה את הארוחה השלישית של במסטד בהכנה לתחרות שלו. חשוב מאוד לציין שחברה שלו עוזרת לו מאוד בהכנות לתחרות, ומבשלת לו את האוכל ומכינה לו את האוכל. אז הנה, חברה שלי דאגה היום להכין לי דגים, דג אמנון. אנחנו פה משחקים על דג לבן כלשהו, הוא בטוח לא אוכל אמנון, אני לא זוכר איזה דג הוא אוכל, הוא אומר דג לבן. אנחנו בחרנו באמנון, בתנור, בלי כלום, בלי חיים, בלי כיף. 200 גרם הדבר היפה הזה, ועוד 100 גרם אורז, זה ממש ממש קצת. והנה פה עם הטריטס
בעדי, ואני מרגיש כמו בהכנה לתחרות. ושימו לב מה הוא מוסיף לארוחה הזאת, לא קטשופ איז לייף, מסטארד איז לייף. זה מה שהוא אומר, הוא מוסיף לארוחה הזאת חרדל אמיתי, חברים, מסטארד. יש בזה כנראה קצת קלוריות, כן? לא, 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 אבל לא, אל תיגע. תקשיב, אל תיגע. למה אתה נוגע? תיאבון אחי. לא כיף בכלל מצד אחד, מצד שני ממליץ מאוד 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 להוסיף מסטארד לדגים, אם אתם אוכלים דגים, אחלה קריס. 2 hours later. ארוחה לפני האחרונה, נמאס לי מהדג הזה, יש לו ריח מסריח, אבל עוד 200 גרם של דג לבן, דג אמנון כמו שבחרנו, אין לי כוח אפילו לקחת סכום, אני אוכל את זה כך. ארוחה אחרונה של קריס, שימו לב חברים וחברות, יש לנו פה שוב את השייק המגעיל והדוחה הזה, שהוא פחות הפעם, היה פה סקופ וחצי של האג ווייט המגעיל הזה, שהלוואי שהיינו גרים בארצות הברית והיה לנו את האג ווייט הנוזלי, אבל לא נורא. ויש לנו עוד שתי ביצים שלמות וטרקי, זה פסטרמה בשפתנו הכנענית. וזאת הארוחה האחרונה של קריס. אני רוצה להגיד לכם את האמת, אני די התפוצצתי מהדגים, ממש הגיע לי עד הסף, ממש לא נהניתי מהדגים האלה. דג לבן זה די קשוח, גם בלי רטבים, בלי כלום. כמובן אני חייב לציין את כל הדבר הנורא הזה, הוא לא אוכל רטבים, לא אוכל שום דבר על זה חוץ מהקטשופ איז לייף והמאסטארד איז לייף, אבל זה נגיד, זה נורא וזה סבבה, אבל אין פחממה, זה בסה. אבל כן יש לו פחממה בחלק מהארוחות וחלק אין לו. בתוספת מזרקים זה נשמע לי יופי יופי של הכנה לתחרות של להיות מר אולימפיה. זה הזמן שלכם לעשות פלינג לסרטון, לייק בבקשה, כי האתגר הבא יהיה עוד יותר מטורף. זה באמת אתגר רציני בשבילי, זה יום שלם לאכול לא כמו בתפריט שלי, והאתגר הבא הולך להיות פי 2.5 כמות של הקלוריות, זה מעניין. צ'ירס. גועל נפש. אל תנסו את זה בבית. מה שכן, לא הייתי פעם אחת בשירותים היום, שזה ממש מוזר. אולי בגלל שזה ממש קצת קלוריות, ואני לא כל כך רגיל לזה. ביף טורקי, או בשפתנו הכנענית, בסטרמה. טוב, אז ארוחות קריס הסתיימו להיום, חברים, אתם לא תאמינו בחיים כמה קלוריות חישבתי ברגע זה במי פיטנס פל. כל היום הזה וכל הארוחות האלה היו 1440 קלוריות, לא עם המלפפון ובלי הקטשופ ובלי המסטארד. אז אפשר להגיע את זה ל-1500 קלוריות ביום שקריס אוכל שלושה שבועות לפני תחרות. זה פסיכי, זה קצת, זה מטורף. זה מה שאני הייתי אוכל בתקופה של ההכנה לתחרות שלי, שלושה שבועות לפני, זה מטורף, זה הזוי. יש בו יחסית הרבה פחממה, הרבה מאוד חלבון כמובן, וככה קריס נראה, תראו איזה יופי. פלינג! תודה רבה לקריס, תודה רבה לכם, תודה רבה לכל הלייקים שהיו פה בסרטון. הסרטון הבא יהיה עוד יותר מעניין ועוד יותר מטורף, כי אני אתכנן משהו הרבה יותר גדול מזה. תודה לך קריס שדאגת לי למיני קאט הקטן הזה של היום. אני הולך לישון, להתראות לחלבונים שלי, להתראות חלבונות שלי, ולשכוח לעשות סאב לערוץ גם, זה גם חשוב. For a fucking